נשמע? בסדר. רוצה לשתות משהו? לא. מתי אתה הבנת שעיצוב זה ככה, זה תחום שלך? הרבה לפני שידעתי שלומדים אותו, ועיצוב לאינטרנט התפוצץ כשהייתי סטודנט, וזה היה טיימינג מדהים להיכנס לתחום חדש ותחום בתול שגם היה בתאוצה מטורפת. איפה היית בוא נגיד, כשהיית בגילי פחות או יותר, מה עשית? אתה בן 29, נכון? כן. התחלתי ללמוד, התחלתי את הלימודים שלי. אתה כבר סיימת אותם, יש לך איזה פור מאוד משמעותי על הנקודת מוצא שלי לפחות. תמיד חשבתי שזה סוג של תחביב, עד שהבנתי שזה מקצוע. וגם כל הזמן חשבתי שאינטרנט זה סביבה שלא כדאי להיכנס אליה, שכאילו אין שם יותר מדי עיצוב, אז למה לי? ודווקא בגלל זה הבנתי שלהפך צריך להביא איזשהו כלים עיצוביים ולשפר את העיצוב ואת תרבות העיצוב באינטרנט בארץ. איך אתה מתמודד עם התחרות ועם כל שנה מסיימים עשרות רבות של מעצבים את הלימודים ויוצאים לשוק? אתה מרגיש את זה? אתה מרגיש את התחרות, בינתיים לא, בינתיים ככה התמזל מזלי, גם עם הפרויקט גמר שעשיתי, שקיבל המון חשיפה, בגלל שגם חשפתי אותו, וכנראה גם בצורה שהוא נחשף דרך הפייסבוק. מה עשית הפרויקט גמר? תזכיר לי. הפרויקט גמר שלי היה פונט למסך, מצוין. והיה לי חשוב בתור משתמש ובתור מעצב לייצר עוד מגוון. וככה, בגלל שיש לי איזשהו רקע גם טכני, חוץ מהעניין של להיות מעצב, אז ניצלתי את היתרונות האלה בשביל לעשות את הפונט ולהתאים אותו למסך, שזה גם תהליך שהוא קצת תכנותי יותר. בתור מעצב, שיש המון תחרות בשוק, איך אתה ממשיך כל הזמן לשמור על איזושהי רלוונטיות? קודם כל, אנחנו במקצוע שאנחנו כל הזמן לומדים בו, וצריך להקפיד לעשות את זה. תדאג לעדכן ולשמור את התיק עבודות שלך תמיד חי ומעודכן. אתה עובד בתחום האינטרנט, אז תשמור אותו תמיד מושחז ורלוונטי. שזה האתר האישי שלך או הסביבה שבה אתה מציג את עצמך. וגם המודעות שמעיצוב זה מקצוע של צעירים. וכשאתה מודע לזה, אז אתה גם מחריף או מחמיר עם עצמך בביקורת ובהסתכלות שלך ובצורך ללמוד. טוב, אז המון תודה על הפגישה, ככה היה לי טוב לשמוע, וככה אני מרגיש שיצאתי עם איזה כמה דברים להמשך, ומקווה שנתראה גם בהמשך. אני מקווה מאוד, אני אשמח, ואני בטוח שנשמע עליך ושתעשה דברים גדולים. תודה.